שלום, איילת לש. איך שלום, אני מגדיר שלום. אותך? כתוב לי פה פובליציסטית, אבל את גם אושיית רשת ואת הרבה יותר מזה. לפחות לפי הנושא שמציגים לנו פה, את גם אינך צופיה וקשובה למה שקורה אצל הערבים. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 אנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח, החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. כל מי שמחובר לערכים יהודים, כל מי שהוא אינטלקט ואנחנו אינטלקטואלים, אנחנו נוביל את המדינה הזו, זה לא יעזור להם. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אוטנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. התכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. בואי נדבר רגע על הדרישה של ערבים רבים ביהודה ושומרון לעזוב את מדינת ישראל, את יהודה ושומרון, בשבועות האחרונים. תני לנו את הנתונים שאת רואה ואיך את מסבירה את התופעה הזו. תשמע, אני לא מכירה נתונים מדויקים, כיוון שאני חושבת שמדינת ישראל מתכחשת לאירוע הזה. ממשלת ישראל ומערכת הביטחון מתכחשים לאירוע הזה, במקום דווקא לעודד אותו. ולכן מן הסתם גם לא נמצא נתונים מדויקים. אבל אין לי ספק, זאת אומרת, אין לי ספק, אני רואה משיטוט ברשתות שיש דיבור על זה. אני חושבת שעכשיו זה קצת גם נחלש, היו תקופות שבתחילת המלחמה זה היה הרבה יותר הרבה יותר חזק, ולצערי אנחנו לא ניתן לו את ההזדמנות הזאת כמו שצריך. כן, הרעיון של אם מישהו כבר ברצון ומרצונו החופשי בוחר לפנות לרשויות ולצאת מהארץ, לעודד אותו, לעזור לו לעשות את מה שהוא כפרט רוצה, הוא פשוט לא נמצא על השולחן של מקבלי ההחלטות. זאת אומרת, זה אפילו לא שיש דיאלוג בנושא הזה. נכון, ולדעתי זה תעודת עניות לממשלת ישראל, ממשלת ימין מלא מלא, כמו שאנחנו קוראים לזה. זאת אומרת שכיוון שזה היה צריך להיות חלק מהתוכנית, בלי קשר לשביעי באוקטובר. התוכנית הייתה צריכה להיות תוכנית הגירה לערבים פה. מי שרוצה ללכת, לא רק מי גם מי שלא רוצה ללכת, צריך לעודד אותם, כי אנחנו הרי מבינים כבר, בוודאי אחרי השביעי באוקטובר, שאין פה שום אפשרות אחרת לחיות פה ביחד. זו ארצנו, וגם הם לא מוכנים לוותר עליה, ולכן אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להיפרד. לנו יש מדינה אחת, להם יש הרבה יותר, ובלי קשר לטבח, היינו צריכים לראות מדיניות ימין שכוללת סלי הגירה נדיבים, ובעיקר אחרי השביעי באוקטובר, שיש פה אנשים גם ביהודה ושומרון וגם בעזה שרוצים ללכת, זה פשוט בלתי מתקבל על הדעת שאני לא שומעת אף שר ואף חבר כנסת מימין שמתחיל להאיץ את הנושא הזה, ומתחיל לדפוק על השולחן הממשלה ולהגיד בואו נתחיל לאפשר להם לצאת, לתת סכומי כסף אפילו נדיבים, וזה עדיין ישתלם לנו הרבה יותר מאשר תעשיית הדו-קיום שאנחנו מנסים לתחזק פה, שלא עובדת לנו. כן. אגב, צריך לשים לב שזה ספקטרום, זה לא, את יודעת, בקצה אחד של הספקטרום יש, כמו שאת אומרת, לנקוט מדיניות, עידוד הגירה פעילה באמצעות תמריצים, נגיד, בקצה של הספקטרום יש תמריצים שליליים, כלומר, תישארו, תקבלו עונש, קצת פחות מהקצה של הספקטרום יש את האמירה, בואו, אנחנו נתגמל אתכם חיובית על זה שאתם עוזבים. זה דבר אחד שנמצא בתרחיש הקיצוני. בצד השני, יש את אפשרות לבוא ולהגיד, אנחנו פשוט מסירים מחסומים, הופכים את האופציה הזו לקלה הרבה יותר, כי היא משרתת את האינטרס שלנו, והיא מתיישבת עם האינטרס והרצון החופשי של הפרט שעומד על הפרק, וגם את זה אנחנו רואים שזה לא נעשה, ועל כך יש להצר. את מדברת עם נבחרי ציבור על הסוגיה הזאת? קיבלת מהם איזשהם תשובות מאנשים שלדעתך אמורים לייצג את הדעה הזו בכנסת? לא, לצערי לא יצא לי לעסוק בזה יותר מדי. שזה נקודה מעניינת, שזה באמת צריך ללחוץ עליה. אני חושבת שזה לא, זה עניין שצריך להיות של כולם, זה כבר לא רק ימין, אבל מילא נבחרי הימין, אבל זה גם מימין וגם משמאל. שאנחנו צריכים להפעיל לחץ כבד על מנהיגי הציבור, על נבחרי הציבור שלנו. בחרנו בכם,
קיבלנו מחדל, בסדר, מחדל לא, לא בהכרח רק על הידיים שלכם, אבל בוודאי שיש לימין חלק גדול במדיניות שהייתה עד כה, של העלמת עין מהאויב, ולפחות עכשיו אנחנו צריכים לדרוש מהם, אנחנו לא מוכנים לשום פשרה אחרת מלבד התנתקות יזומה מהאויב, שלא יהיה פה יותר. אנחנו, תראה, אני שומעת עוד על בקשות להתמגנויות, ועוד בקשות לנשקים, שזה טוב וחשוב שיהודה ושמרון תתמלא בנשקים מהצד שלנו. אבל אנחנו לא רוצים עוד לחזור לבטונדות, וזה לא מספק אותנו כל התשובות האלה של עוד גדרות ועוד שבאמים ועוד תקציב לדברים האלה. זה נכשל, זה חלק מהקונספציה, וזה שיש עדיין נבחרי ימין שמדברים על עוד מיגון, בעיניי זה פשוט לא הבנתם את האירוע, פשוט לא הבנתם את האירוע, והתפקיד שלנו הימין זה לדרוש ולהציף את זה גם ברשתות וגם, אתה צודק, גם בלפנות לחברי כנסת ולשרים שצריכים לייצג אותנו, ולדרוש מהם, תתחילו לפעול על הוצאת ערביי יהודה ושומרון מרחב יהודה ושומרון, ובטח בעזה, בוודאי שזה כבר היה צריך לקרות, וזה שזה לא קרה שנה מאז תחילת המלחמה, זה גם תעודת עניות לממשלת ישראל. אז אני יכול לשתף אותך שהגולשת שלנו, אולגה, שומעת את הדברים, ומוצאת לך בת ברית מפתיעה, היועצת המשפטית לממשלה, גם היא סבורה, כנראה מסיבות אחרות, שצריך להפסיק את ההתמגנות, ומנסה לשלול את ההחלטה של שר האוצר, שגם ממונה על המינהל האזרחי, להכניס מיגוניות להתיישבות הצעירה, אז לפחות בנושא הזה ישנה הסכמה. עכשיו תראי, טל כתב לי את השאלה הבאה, והיא מציבה אמת מורכבת בפנייך, ובפני הדעה שאת מציגה לנו כרגע. יש היגיון לנקוט מדיניות שאומרת, אנחנו נשלול היתרי עבודה מערבים יהודה ושומרון בחלק המערבי של ישראל, כדי לעודד הגירה. על פניו, מדיניות הגיונית. הבעיה היא שכאשר נשללים מטרי העבודה, תופעת לוואי של הדבר הזה, שאותם יסודות מביניהם, שאופק הפרנסה מרחיק אותם במידה מסוימת מהתמיכה בטרור, נדחפים לכיוון הזה יותר, והם מוציאים את זעמם דווקא על תושבי יהודה ושומרון. לאור הסיכון, חרב פיפיות הזאת, מה את חושבת? האם זו מדיניות נכונה או שגויה? וזו בדיוק הקונספציה. זה בדיוק מה שהכילו אותנו ראשי מערכת הביטחון. שאם ניתן להם רווחה כלכלית, ואם ניתן להם לעבוד פה, ואם הם רק יהיו עשירים, אז הם לא יעסקו בטרור. זה שקר, זה התנפץ לנו בפנים. מי שרוצה, מי שלא הספיק לו, הדוגמה, מהשביעי באוקטובר, לראות את אותם נבלות שעבדו וקיבלו עבודה ופרנסה, פי אלף ממה שהם היו מקבלים בעזה, איך הם, איך הם נתנו את המקומים המדויקים לשחוט את אלה ש, את אלה שהכילו אותם. אז מוזמן לעקוב אחרי קצת ברשתות ולראות, אני מפרסמת בטוויטר כמעט כל יום, על ערביי יהודה ושומרון, לראות את הרווחה הכלכלית שלהם, את הבתים המפוארים שלהם, את גנבות הרכבים המסגסגות שלהם, הם לא גונבים יונדאי 2018, הם גונבים לקסוסים, הם גונבים רכבי יוקרה וג'ימנים והכל, והם עסוקים בטרור מעל הראש, וככל שהם יותר עשירים, יש להם יותר תקווה לרצוח אותנו. ואם אנחנו רוצים, וזה בעצם מה שהוכחנו, וזה כל השנים. כל השנים נתנו להם הרבה הרבה כסף ופרוטקשן, רק שיהיו בשקט. זה לא עזר, זה הגביר את הלאומניות שלהם, כי הם רק מנצלים אותנו ומבינים שאנחנו, סליחה על הביטוי, מטומטמים, שמוכנים לתת להם כסף כדי שישתקו. הם גם לוקחים את הכסף, והם גם עסוקים בטרור. ומי שלא זוכר את דובר צה"ל לפני השביעי באוקטובר, שמזמין את ערביי ישראל לקנות בג'נין כדי להעשיר שם את הכלכלה. וראינו איך הכלכלה העשירה שלהם התפוצצה לנו בפנים. אנחנו רוצים לדכא אותם. אנחנו רוצים שיהיה להם רע, שילכו, שלא ירצו לעבוד פה. שיהיה להם כל כך, מה קורה, למה הערבים מגיעים לאירופה? כי רע להם בארצות שלהם, אז הם מגיעים לאירופה. אני רוצה שיהיה לערבים פה כל כך רע, שהם הולכו לחפש עבודה במקום אחר, לא פה. אין לנו שום צורך בהם פה. אנחנו בעזרת השם נצליח להצמיח כלכלה טובה, לא עם אויבים ולא עם שונאים ולא עם כאלה ש... כל מה שהם רק עושים זה רק נזק, ואתם מוזמנים לשמוע את זה לא ממני. אנשים שמבינים בתחום הבנייה ואחראים על ענף הבנייה, ובכל תחום שהערבים נוגעים בו לצערי הרב, איפה שהם יכולים להכניס טרור, הם מכניסים טרור. הם באים, אנשים פונים אליי ואומרים לי בבני ברק, בבני קומת במרכז. ביום הם פועלים, בלילה הם באים לקחת את הרכבים של היהודים. אז זה שקר וחזב שמכרו לנו כל השנים, ואני כן. לפחות ידעתי, והיו עוד הרבה כמוני שידעו שזה שקר. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה.
לפני כמה זמן, כמה חודשים, יצא לי לנסוע עם חבר שלי, תמיר דורטל, בכביש 60 צפונה מירושלים לכיוון צומת הפוח, ועברנו ליד הכפרים הרבים בשעה 7 או 8 בערב, ותמיר עלה על הבחנה מעניינת. הוא אומר, בשעה הזאת, כשאתה מסתכל על יישוב יהודי, כל האורות בחדרים דולקים, כי זאת השעה שבה כולם נמצאים בבית, ושיא הפעילות בבית, וכולם ערים עדיין, אז לא קיבלו את האורות. וכשעוברים ליד הכפרים הערביים, רואים לפעמים בתים מאוד מאוד גדולים, לפעמים אפילו רבי קומות שאמורים לאכלס מרובי משפחות, האורות קבועים. ומכאן אני מסיק שאומנם יש הרבה בינוי אצל הערבים, אבל מספר האוכלוסין שבאמת נמצא בכפרים הוא מאוד מאוד נמוך. זה התזה של תמיר שהיא עושה הרבה שכל. אני רוצה לשאול אותך כמי שנמצאת במעקב ויותר צמוד מהישראלי הממוצע אחרי מה שנעשה שם, האם אנחנו לא נמצאים במצב נפיץ כמו שהבאנו את עצמנו אליו בעזה? הכוונה היא שבעזה, אם לפני 20 שנה, אם לפני 17 שנה, ההפיכה שביצע שם חמאס, עוד היה שם משהו, יסוד כלשהו פוליטי חברתי, שאפשר לקרוא לו מתון או בלתי מעורב, כל האנשים האלה יגרו החוצה, ומי שנשאר שם זה רק אנשים שתומכים בכל מאודם בהשמדת ישראל. האם לא הגענו למצב שגם ביהודה ושומרון, המעטים שנשארו, הם אנשים שנשארו לא בגלל שלא היו להם אופציות, אלא בגלל שהם מעדיפים להישאר ולאתגר את קיומה של מדינת ישראל, על פני כל אופציה של הגירה שמחכה להם במקום אחר בעולם? אני חושבת שהסופטים כבר ברחו מהאורווה. ערבי יהודה ושומרון ברובם המוחלט, שם מספיק להסתכל בסקרים הפנימיים שלהם, כמה מהם תמכו בטבח, כמה מהם חולמים לכבוש את מדינת ישראל כולה. אני חושבת שאין שם אחד כמו בעזה שנכנסנו והופתענו לראות שבכל בית יש את מפת ארץ ישראל השלמה. גם ערבי יהודה ושומרון כולם לאומנים, כולם שם מאמינים שארץ ישראל כולה היא שלהם, וכולם שואפים לזה. אנחנו צריכים להסתכל על, על שאיפות ועל יכולות. השאיפות שלהם רק הולכות במקטינות, וגם היכולות שלהם הולכות ומשתכללות. אין דבר כזה גורם מתון. אסור לשכוח שהגורם המתון הפתח, הוא משלם את השכר הגבוה יותר למחבלים לפי כמות היהודים שהם שוחטים ורוצחים. אין דבר כזה גורם מתון. יהודה ושומרון כולם אלה שורצת, מחבלים. גם אנחנו, לצערי, אנחנו מתעסקים הרבה בג'נין, בשכם, כי זה בולט, כי שם יש קיני טרור. אין כפר, אבל אני יודעת את זה בוודאות גמורה, אין כפר, מאפן ככל שיהיה, כן, קטן ככל שיהיה, שלא מסליק נשקים, שלא מעודד טרור, שלא פותח את הבוקר שלו בטלגרם בסרטוני טבח כדי להתעודד, ולא קורא להסתתה. סרטוני טבח כל בוקר בטלגרם, את מדברת על החשבונות הרשמיים של הרשויות המוניציפליות שם, כן? לא תגידי איזה מישהו בולט, איזשהו כוכב טיק טוק, אלא ממש העיריית... לא, זה לא של העיריות. יש כל כפר פותח לעצמו ערוץ טלגרם שבו הוא לרון עסוק בטרור. הוא עסוק בלצלם כוחות, הוא עסוק בלכתוב, למשל אם יש איזשהו חייל שנפל, אז הם עסוקים להעלות את הפרצוף שלו עם איזשהו רגל דרוכה ומתעודדים מזה, ומזכירים את הטבח כל הזמן, זאת אומרת, וטלגרמים של אלפים, של עשרות אלפים, אם זה כפרים קטנים, אז זה אלפים, זאת אומרת, הטלגרמים האלה מייצגים את רוח העם, את הלך המחשבה באותם כפרים. אין okay. אף כפר, לא יצא לי לפגוש אף כפר, שמישהו שם מעלה איזשהו משהו בעד מדינת ישראל, או משהו מתון, אין דבר כזה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס, הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם, לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום